חקירה. שלוש. לגבי שמיטה, האם בימינו שמיטה מן התורה או מדרבנן? אותה שאלה לגבי כל המצוות התלויות בארץ. אלא מה? זה תלוי בארץ, כשהעם יושב בארץ. ולכן מצוות תלויות בארץ החלו עם כיבוש יהושע ועם כיבוש עזרא. זה לא קשור לקדושת ארץ ישראל, כמו בספר כפתור ופרח. קדושת ארץ ישראל קדמה ליהושע, קדמה לאברהם אבינו, היא מבריאת העולם. אבל יש שני דברים, קדושת ארץ ישראל ומצוות תלויות בארץ. אגב, מצוות תלויות בארץ יכולות גם להתפשט לכיבוש מחוץ לארץ ישראל. אם כן, האם קדושה ראשונה יהושע בטלה או לא? האם קדושה שנייה בטלה או לא? מחלוקת. יש אומרים שתיהם בטלו, שתיהם לא בטלו, ראשונה בטלה, שנייה לא בטלה. וכן סובר הרמב״ם. מה הסברה? קדושה הראשונה בא על ידי כיבוש, והקדושה השנייה על ידי חזקה. קיבלנו אישור להתיישב פה, התיישבנו. מה שבא על ידי כיבוש מתבטל על ידי כיבוש, מה שבא על ידי חזקה. איך כיבוש הרומאים יכול לבטל אותו? קושיה על הרמב״ם. אבל בבית ראשון גם הייתה חזקה, בזמן יהושע גם הייתה חזקה, לא רק כיבוש. שתיים, למה כיבוש מתבטל על ידי כיבוש וחזקה לא מתבטל על ידי כיבוש? מה זה משנה איך זה הגיע? עכשיו יש כיבוש. תירוץ. כיבוש מבטל, כיבוש גוי. תירוץ ראשון. כיבוש גוי מבטל כיבוש יהודי. אבל כיבוש גוי אינו מבטל כיבוש גוי. קורש, שנתן לנו רשות לבוא. תירוץ שני. כיבוש ראשון של הגויים, זה בתוספות יום טוב. על ידי קורא נבוכת נצר. נבוכת נצר זה פקודה אלוקית. לכן, השם אמר לכבוש, כבש. בטלה קדושה. אבל רגע, גם בית שני. קורש ובלשצר כבשו על פי השם. נכון. הוראת שעה. שנתנו להם. אבל סתם גויים לא יכולים. מה שנתנו לנו קורש, בלשצר, זה שלנו. אחר כך באו סתם גויים, כל מיני רומאים, לא יודע מי,
לא קיבלו פקודה אלוקית. כך אומר התם סופר. דניאל שמתאר ארבע חיות וכו'. תירוץ שלישי. מה הייתה השאלה? גם בזמן יהושע הייתה חזקה. לא הייתה חזקה כי היה כיבוש. אין קניין אחר קניין. זה כבר שלנו. על ידי כיבוש. גם אבן האזל מתארץ ככה. מה תירצנו עד עכשיו? למה לשיטת הרמב״ם, על פי הגמרא, יש סוגיות כאלה, סוגיות כאלה, הרמב״ם מפלס דרכו בין הסוגיות. בטלה בית ראשון, לא בטלה בית שני. אבל למה קדושה שנייה לא בטלה? ומדאורייתא או מדרבנן? הרמב"ם אומר לא בטלה. אין לא בטלה, היא מדאורייתא. אבל הרמב"ם אומר, כמו שכתבתי על תרומה, ואתה קורא על תרומה, שם כתב שזה מדרבנן. שגם בימי עזרא, תרומה הייתה מדרבנן. לא רק אחרי חורבן בית שני, אלא גם בזמן עזרא היה מדרבנן. למה? כי צריך כל עם ישראל בארץ ישראל. וגלו גד ראובן וחצי מנשה. כי תבואו ביד כולכם. ככה אומר הרמב״ם. תרומה בטלה, כי לפי זה תרומה בטלה גם בזמן בית ראשון הייתה מדרבנן, אחרי שגלו שני שבטים וחצי בסוף תקופת בית ראשון. קושי על הרמב״ם, מי אמר ששמיטה זה כמו תרומה? אומר רב חיים מבריסק, תירוץ מבריק, לא לומדים שמיטה מתרומה, לא אומרים תרומה משמיטה. כי בתרומה לא כתוב כי תבואו, ובשמיטה כתוב כי תבואו. אז הוא לא מתכוון לומר שלומדים, כשהוא אמר כפי שכתבתי בהלכות תרומה, לא מתכוון לומר שלומדים שביעית מתרומה, אלא מה שכתבתי בתרומה, ושם הסברתי באריכות, נימוקים, צדדים וזה, זה גם קשור לשביעית. סיכום. זה שעל זה ירושלמי. ויש הרבה פירושים בירושלמי על הקדושה עכשיו. יש אומרים מדרבנן, מדאורייתא, בכלל לא. מיעוט מדאורייתא, מיעוט מדרבנן, מיעוט בכלל לא, הרוב מדרבנן. אבל כל מה שדיברנו עד עכשיו זה על כל המצוות התלויות בארץ. סוגריים, בימינו הפרשת תרומה ומצוות מדרבנן. אתה אוכל אצל מישהו, תפריש. לא נעים, לא יודע, זה שבת, שבת אי אפשר להפריש. א', אז אולי כן יפרישו בשוק. ספק.
ספיק מדרבנה. מה חייב גם בזמן שזה מדורייתא? רק יצר דגן ותירוש. שמן, חיטה, יין. גם אז, תפוחים ועגבניות זה מדרבנן. אם כן, זה טרי דרבנן בספק. ספק אולי יפרישו בשוק. ספק אולי זה מאזורי ארץ ישראל, שהם לא כיבוש עזרה, אלא כיבוש ראשון שפטורים. ואולי זה מהאזורים האחרים של ארץ ישראל שחייבים, אבל זה מגוי. הווה, ספק ספקה בתלת דרבנן. איך אומרים? הלוואי והיו לפוסקים שאלות כל כך נוחות, מרופדות כאלה לענות. תרי דרבנן, תרי ספקות דרבנן, מה אמרנו? תרי דרבנן, שלוש ספקות. נחזור לענייננו. זה, כל זה מצוות תלויות בארץ. אבל בשמיטה יש דיון נוסף. ירושלמי. שמיטה שמות. כפילות. שתי שמיטות. יובל ושמיטה תלויים זה וזה. שמיטה תלויה ביובל. יש יובל, יש שמיטה. אין יובל, יש שמיטה. גם למאן דאמר שבימינו המיעוט מצוות תלויות בארץ מדאורייתא, שמיטה זה שונה. כי זה תלוי ביובל. ויובל תלוי בכל יושביה עליה. גלו שני שבטים וחצי, בטל יובל. אבל יכול להיות שיושיהו החזיר גד ראובן וחצי מנשה. לא יכול להיות, הוא החזיר. אז יש מחלוקת ראשונים, אם אחר כך דאורייתא מדרבנן. אם כן, לפי הירושלמי, שמיטה תלויה ביובל, ויובל אין, וכולנו יודעים שאין יובל. לא רק שאין יובל, אלא אפילו לא חושבים את היובל. שבע, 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 לא 49, 1, 49. אבל זה נדון פעם אחרת, כאשר נדון איזו, מתי ישנה שמיטה? איך סופרים? ירושלמי, שמיטה תלויה ביובל. בבלי, מחלוקת. וגם פרוסבול. מחלוקת, אם יש פרוסבול, אין פרוסבול. הפקר בדין, הפקר. פרוסבול זה מיוחד. יכול להיות שאין פרוסבול, אבל אם בדין רוצה, אז הפקר בדין, הפקר. טוב. בבבלי אין הכרעה, אומר רב קוק. אם בבבלי אין הכרעה, בירושלמי יש הכרעה, הכרעה כירושלמי. אפילו מביא בבלי. אמר רבי, פוקו, זרו. בשביעית. תצאו ותזרו בשביעית. כי הגויים גובים מס על היבול, גם אם אין יבול. היה צריך להיות להם יבול, ועושים לנו את המוות, פיקוח נפש, ולזרוע. רשי, כי זה דרבנן. אז הבבלי, לפי רשי, זה דרבנן. רוב הראשונים, שמיטה תלויה ביובל. רוב האחרונים, שמיטה תלויה ביובל. לכן לפי זה, בימינו שאין יובל, עוד נימוק של שמיטה ברבנן. אמנם רב חיים, יש לו חידוש. בזמן עזרה, נשבעו לשמור שמיטה ביובל. נשבעו? שבועה. שבועה מדאורייתא. מדין שבועה. הרב קוק דוחה, אומר, השבועה הזאת לא חלה.
כן שבועה חלה על שבועה. אני נשבע להניח מחר תפילין. השבועה לא חלה. ומי להניח חייב להניח תפילין? ואם אחר כך אני לא, אני פטור מתפילין, השבועה אז לא חלה. זה נקרא נדרי זירוזין. נדרים דף חד. אני בטלן, לא מניח תפילין. אני נשבע להניח תפילין. השבועה לא חלה. אבל בכל זאת, טוב שאתה נשבע. מחזק. לכן הוא דוחה. דוגמה. הוא טוען שזה דורייתא. רב חיים, מכוח שבועה, שזה מדורייתא. גם אומר הרב קוק, אנחנו לא היינו שם. אנחנו לא נשבענו. בית, גם גזרו בשבועה לא לעסוק במסע ובמתן בשבת. מסע ומתן זה מדרבנן. זה לא מדורייתא. זה לא למתת מלאכות. חנות מוכר. יש לך חנות גלידות, אנשים מטיילים בשבת, מוכר לו גלידה, מה הבעיה? סוד רבנן. אבל נשבעו, בכל זאת, כל אחד יודע שבימינו זה דרבנן. סיכום, יש שלושה נימוקים למה השמיטה מדרבנן. א', קדושת עזרה בטלה עם החורבן, וזה מדרבנן. שיטה שנייה, אפילו יכול להיות שבזמן עזרא עצמו זה לא רואה מדורייתא, כי לא הייתה ביד כולכם. ג', גם אם תתעקש בזה ובזה, זה תלוי ביובל. אמנם יש אחרונים שפסקו לדורייתא, אבל הם מיעוט. יש פוסקים שאמרו שאין בכלל. איך פתאום אין בכלל? שמיטה תלויה ביובל. היום אין יובל בכלל, אז גם אין שמיטה בכלל. ככה, מאירי ועוד. מאירי זה גילום מחדש, אבל הרבד ועוד. אבל זה דעת יחיד. אי אפשר, לפעמים אומרים אפשר לצרף. אבל אם אתה מצרף דעת יחיד כזאת, אתה צריך לצרף גם דעת יחיד. שזה מדורייתא. למסקנה זה מדרבנן. נפקא מינה, כמובן, לתר מכירה, שזה מדרבנן. סוגריים, כבר אמרו לי, שמתכננים לקנות תבואה של גויים, מחוץ לארץ. חברים חדשים יש לנו. שכחתי איך זה נקרא, ירדן. העברנו 50 מיליון קוב מים לירדן. שמעתם? מה, סתם ככה מתנה? לא, יבול. מה זה? הגיע את הרב קוק. יבול גויים? אתם משוגעים, מטורפים, מושחתים, מזונים, מזועזע וכו'. אבל זה נושא אחר. שנדבר על זה. סיכום מדרבנן. כן. לפי ההסבר הראשון, אז איך זה יכול להיות דאורייתא בעתיד? איך השמיטה תוכל להפוך להיות דאורייתא? כל עם ישראל יבוא. לא, זה לפי ההסבר השלישי, זה תלוי ביובל. יחזור היובל. אנחנו נכבוש את הכל, מה שקדושת עזרא בטלה זה לא לנצח נצחים. אפילו אמרנו בשם ראשונים שכשהושיעהו יחזיר, יש אומרים זה חזר. כן? אדם נשבע, כן, מצוות רבנן. קודם כל יש אומרים שמימי עזרא היה מדורייתא. אבל זלזלו. אז
השבועה לא חלה. אבל גם מי שנשבע לי כמצוות רבנן, אתה מצווה לי כמצוות רבנן. על פי נתוני הלמ"ס, לשכה מרכזית סטטיסטיקה, אחוזי הנשירה בציבור הדתי-לאומי החרדני גבוהים פי שלוש מהציבור החרדי. האם עדיף לעבור לציבור החרדי כדי לשמור על התורה ומצוות למרות הפסד ערכי הציונות הדתית? תבדקו בחומש, במשנה, בגמרא, לא כתוב חרדי לאומי דתי. לא יודע מי המציא את זה. הרב קוק אומר, מי שהמציא את כל השמות האלה זה שמות הבעל, במאמר מסע המחנות בספר מאמרי אריה. חרדי, הוא אומר, חופשי, חרדי, שמות הבעל. כתוב בתורה שצריך לשמור כל התורה. חידוש מבריק. כל אשר דיבר אלוקים נעשה ונשמע, ושמרתם כל המצוות, הרבה פסוקים כאלה. שלא יגיד אדם בני, שלושת רבעי וזה. צריך לשמור כל המצוות. בסיסית, תפילין, שבת כשרות. עלייה לארץ. בניין הארץ. עלייה, הקמת המדינה. עלייה לצבא. זה מצוות. אפילו מצוות של מסירות נפש. זהו. מה זה חרדי? הגדרה של חרדי. כל רגע פנוי עוסק בתורה ומקפיד על קלה כחמורה. אז אנחנו חרדים? מקפידים על קלה חמורה. כל זמן פנוי לומדים תורה, אנחנו גם מקפידים על חמורה כקלה, כפי שאמרנו קודם. מה זה כל כך הפלפול הזה? יש דברים טובים אצל האנשים האלה, תלמד. יש דברים טובים אצל המכונים חילוניים, תלמד. גם זה לא בסדר לומר חילוניים. כל החלוקות האלה זה נקרא שנאת חינם. הרב ציוד היה לפעמים אומר, יהודים שעדיין מעוכבים בשלמות קיום המצוות. ארוך. הוא עדיין מעוכב בשלמות קיום המצוות. זה לא אומר שהוא לא מקיים כלום, אבל כל המצוות. לא צריך לעשות חלוקות בעם ישראל, צריך לשמור כל התורה כולה. נקודה. ואם אתה שייך לציבור א', אתה פטור ממצוות ב' ג', ואם אתה שייך לציבור ד', אתה פטור ממצוות ה' ו'. מה זה צריך להיות? כל אשר דיבר אלוהים, נעשה ונשמע. איך זה יכול להיות שיש נשירה? אני לא יודע, אבל צריך לדעת. בציבור רחב יש נשירה לא נראית לעין. ובציבור רחב יש חזרה בתשובה לא נראית לעין. מה זה נשירה לא נראית לעין? הולך עם חליפה שחורה. איפה חליפה שחורה? הולך עם מגבעת, עם כיפה שחורה. אבל לא הולך לתפילה, לא שומר שבת, מסתכל זבל במחשב. זהו. אני לא מדבר על דברים חמורים, שהולך בלילה בתל אביב לפגוש נשים וכו' וכו'. אלה הדברים כאלה, אבל לא רואים. כמה אנשים יש להם שני טלפונים, אחד כשר, אחד לא כשר. מעניין, אה? למה הוא צריך טלפון לא כשר? כדי להבדיל בין טמא לטהור, כי אם אין לו טלפון טמא, שלושת רבי.
מעניין. יודעים לספור. יודעים כמה טלפונים הם קונים. נכון? מעניין. הבעל לא קיים מצוות. אשתו שותקת. או האישה לא מקיימת מצוות. בלילה מתלבשת, לא רוצה לתאר איך, הולך לתל אביב. הוא שותק. כי אם הוא לא ישתוק, הילדים לא יתקבלו אותנו תורה, שהם יודעים שזה דבר טוב ומעולה, והבן והבת לא ימצאו שידוך, כראוי, שגם הם יודעים שזה טוב ומעולה. פעם היה פה את הבחור חרדי, שכחתי שמו. טלפנו אליי ההורים. הוא הורס את השידוכים של אחיותיו. בזה שהוא לומד פה. מדבר איתי. אמרתי לו, ההורים שלך, אני יודע, אני יודע. אני אדבר איתם. לא יודע מה הוא דיבר איתם. אבל נשאר פה. ולכן, לצערנו, לא לשפוט על פי המראה החיצוני. יש גם תשובה. אדם נעשה תשובה, בעל תשובה, הולך עם מעיל שחור, זה כל הציוד, ברוך השם. אבל יש בארץ, הרוב עושים תשובה, הולכים בלי כיפה. אז במה עושה תשובה? שבת, כשרות, הלכות טהרת המשפחה, חינוך דתי לילדים. אבל הולך בלי כיפה. רב נותן שיעור, מכנס כיפה, יוצא מוריד את השיעור, את הכיפה. הוא אומר לו עיתונאי, למה אתה מוריד את הכיפה? שטויות. לאן אתה הולך? לפאבים. אסור. שטויות. הם קוראים לזה התשובה השקופה. אשכנזים, כי ספרדים כאלה תמיד היו. שקימו ולא קימו וכן קימו, מה שנקרא חליק או חליווה. מי שאשכנזי יבקש תרגום. אבל עכשיו זה אשכנזים. יש אומרים שזה מגיע ל-40%. מעניין מה שקורה. סיכום. לא לדון ציבור זה, ציבור זה, לחלק ציונים. צריך לקיים כל המצוות ולאהוב את כל היהודים מכל הסוגים. החילוק הוא חילוק אישי, זה כן. אני לא יכול לאכול אצלו, זה לא קשר. אבל כל היהודים, אתה יודע, כל היהודים צדיקים. אבל אצלו זה לא קשר. אז אני לא יכול לאכול. זה הבחנה אישית. אבל לחתוך עם ישראל לחתיכות חתיכות, אנחנו מכירים את זה. מלחמת היהודים והיהודים, תקופת בית שני, הרגו, הרגו בלי סוף, יותר מהרומאים, כן? האם אתה יכול לאכול אצל בן אדם שאין לו כיפה? אתה צריך לשאול אותו אם זה קשר או לא, בלי להליף. ולראות אפשר לתת בו אמון. בבריסק אחד עשה לא יודע מה בר מצווה, אחד מן העשירים של בריסק, אבל מאפיונר. הזמותו עם לאכול, מי שלא יבוא אוי ואבוי לו. שאלו רב חיים, קרא לעשיר, יש לך בר מצווה? מזל טוב, תגיד, אתה גונב? צריך פרנסה, הרב. אתה גם רוצח? לא, לא, תחילה, אבל קורה, הרב. אתה גם גונב אוכל טרף? הרב, צריך פרנסה, גונבים מה שאפשר לגנוב. אתה גם אוכל טרף? הרב העליב אותי. אני אוכל אוכל טרף? הרב העליב אותי. לא, לא, זה בסדר, בסדר. אתם יכולים לאכול אצלו.
אז לפעמים יש הפתעות. הוא הולך בלי כיפה, הוא אוכל כשר. יכול להיות. אז צריך לבדוק. אם אדם הולך עם כיפה חזקה, שזה כשר. הוא הולך בלי כיפה, אני לא יכול לדעת. חיילים ברחוב, בלי כיפה, בלי כלום. אני הולך עם, אתה יודע, הוגיות, כך, לוקח הוגיה, שם שרבול על הראש ומברך. והוא נראה חילוני. אבל לא רק שלא יודע מה, הוא גם מברך. מה לזה? לא כדי לשמח אותי. הוא מברך. לכן, לא לשפוט אנשים כל כך בקלות. טוב, עד כאן, מילתא דבדיחותא. שני דתל"שים בסופר, איך זה נקרא? קניון, קנו מיץ. אחד שכח, לא שהכל מדברו. שכחת שאנחנו דתל"שים. אוי, ברור שכבר טוב, לא מבעד.